שבוע טוב, שבוע חדש, 10:10, בוקר טוב, בית המדרש הקהילתי כפר סבא. פנינו לפרשת בחוקותיי, אבל היום פסח שני. פעם למדנו באריכות על פסח שני, שיעור ארוך, אבל עכשיו 10:10, כדרכו מקצר דברים גדולים לדקות דקיקות. פסח שני, מה זה אומר? פסח שני קודם כל נולד מלמטה. זאת אומרת, לכאורה, הציוויים שבאו מהקדוש ברוך הוא אלינו כעם ישראל, באו ואמרו, יש פסח בי"ד בניסן ובט"ו, וזהו, זה מה שיש. ואז באו אנשים שהיו טמאים בפסח הראשון, ולא יכלו לעשות את הפסח, והם ניגשו למשה רבנו. אם תביטו שם בפרשה, תראו, זה מאוד דומה לסיפור של בנות צלופחד, כלומר, זה אנשים שבאו אל משה וטבעו את החלק שלהם. אולי נקריא, ויעשו את הפסח בראשון, ב-14 יום, לחודש, בין הארבעים, במדבר סיני, ככל אשר ציווה השם את משה, כן עשו בני ישראל, והיה אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, ולא יכלו לעשות הפסח ביום ההוא, ויקרבו לפני משה ולפני אהרון ביום ההוא, ויאמרו האנשים ההם אליו, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע, שוב זה אותם מילים של בנות צלופחד, לבלתי אקריב את קורבן השם במועדו בתוך בני ישראל? אנחנו לא יכולים, והמשמעות של אנחנו לא יכולים, זה שאנחנו ניגרע, לא נהיה חלק בתוך בני ישראל, מהסיפור הכי קריטי, הכי חשוב, הכי יקר שיש בעולם, להיות חלק מהסיפור של היציאה ממצרים, של היציאה מעבדות לחירות. אז משה מבקש מהם להמתין ולקבל את דבר השם, וקדוש ברוך הוא מלמד אותו את העיקרון של פסח שני חודש אחרי. יש הבדל בין פסח ראשון לפסח שני, הבדל גדול, וזה שהמשנה אומרת מה בין פסח ראשון לפסח שני, מונה שני דברים, אבל העיקרי שבהם, שבפסח ראשון יש בל ייראה ובל יימצא, אבל בפסח שני מצא ומרור אצלו בבית. סליחה, חמץ ומצא אצלו בבית. אין בל ייראה ובל יימצא. תדמיינו את הדבר המשונה הזה, ליל סדר, שולחן ארוך, מצות, מרור, כל הסדר, כל מה שיהיה שם, אבל בשולחן ליד יש חמץ. אין איסור בעל יראה ובעל ימצא. מוזר. אולי אפילו לא בשולחן ליד. כן, הביטוי של המשנה זה, מצא וחמץ אמו בבית. בסדר? זה בתוך הסיטואציה. מה זה אומר? כל ספרי החסידות, כמעט כולם, רב צדוק, כותונת פסים, ועוד ועוד, כולם מתנבאים בסגנון דומה ואומרים את הדבר הבא. פסח שני הוא הזדמנות לתקן את מה שלא הצלחת להיות בפסח ראשון. לא כל אחד הצליח להיות שותף לדבר הזה, לאירוע המכונן הזה. אז יש הזדמנות שנייה. ההזדמנות השנייה הזאת, כך הם כותבים, היא באה בתנאים מקלים. עם החמץ, יש התבטאות של ספר תולדות יעקב יוסף, שהוא אומר, דין פסח שני מצא וחמץ עמו בבית, דהיינו תפילה שלא בכוונה, שיש בה חמץ, מחשבות זרות, מכל מקום, הרשת שפתיו בל מנת הסלע, במילים אחרות. יש אנשים שכשאתה שם את הרף הכי גבוה, את הציפייה הכי גבוהה, את התנאים הכי גבוהים, הם לא יעמדו בזה. הם לא יעמדו בזה. יש להם חמץ בפנים, וחמץ זה שיעור שבייסה, יצר הרע, כל הדימויים. כן, הדימוי של התולדות יעקב יוסף, התפילה שלו בכוונה, אינטרסים, מחשבות זרות, כל מיני דברים. לעמוד ברף הגבוה של פסח ראשון לא מצליחים. ואז בא הפסח שני, היינו אומרים, טוב, בסדר, נתנו לך חודש, תעמוד באותם תנאים. לא. לפעמים תעמוד בתנאים
בזירה יותר פשוטה לך. עם חמץ בבית, תפילה שלא בכוונה, עם יצרה, עם הסתבכויות, אבל אתה בפנים. פסח שני הוא החלטה של הקדוש ברוך הוא, בעקבות תביעה מלמטה מעם ישראל, אנשים שאומרים, אני לא עומד ברף הגבוה, אני לא הצלחתי, הייתי תמה, לא, לא בפנים, לא יכולתי, לא, לא. תן לי הזדמנות, והקדוש ברוך הוא מחליט לתת לו הזדמנות בתנאים מקלים. אבל הכל מתחיל מזה שעם ישראל רוצה. וגם זה מבואר בכל הספרים, שפסח ראשון זה התארות עד אלה. הכל זה פעולה אלוקית, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני השם, אני הוא ולא אחר, הכל זה פעולה, אנחנו רואים שלמדנו הרבה על המצות, שהקדוש ברוך הוא גואל אותנו לפני שהמצות מחמיצות, לפני שהספיק בצקנו להחמיץ, הכל אלוקי, החלטה אלוקית, אנחנו במוטט שערי תומה, והקדוש ברוך הוא מחליט לקחת. פסח שני, זה בקשה מלמטה, זה אנשים פרטיים שלא היו בסיפור הכללי ואומרים גם אני רוצה, גם אני רוצה. וכיוון שיש פה רצון מלמטה, אז הקדוש ברוך הוא מלמעלה פותח שער בקלות יותר, למרות החמץ שיש לך בבית. בואו נתרגם את זה רגע לחיים שלנו ולעולם שלנו. תרגום ראשון, יש דברים מכוננים שנפסדת אותם, הפסדת דבר כל כך קיומי שאתה חייב לתת קרב לזכות בהם בכל זאת. כמו להיות שותף בסיפור של פסח, כמו בעולם שלנו, כל דבר שהוא מכונן, שהוא משמעותי, אל תוותר. לא הצלחת בהזדמנות הראשונה, אתה לא תוותר. למה? ניגרע. לא מוכן לא להיות חלק. אני חלק. זה דבר ראשון. למה ניגרע, אגב, הוא ממש מרתק, כי הוא כאילו עומד בניגוד למה שהאבא אומר לבן הרשע, מה שהאגדה דורשת, אילו הייתי שם, לא היית ניגל, לא מוותר, אני לא הייתי, ואני כן רוצה להיגאל, ואני כן רוצה להיות חלק, ואני כן רוצה לא להיגרע. אז קודם כל יש דברים גדולים שאנחנו צריכים לצעוק את הצעקה, אני רוצה להיות חלק, זה דבר ראשון. דבר שני, זה אומר שלא כולם יכולים להיות ברף העליון של הציפיות, אבל התורה היא לא שמה איזה שער שמי שלא מצליח להיכנס הוא בחוץ. אז יש שער פשוט יותר. אז יש דרך להיפגש עם עבודת השם ועם להיות חלק מכלל ישראל, באופן שזו דרך מקלה, זו דרך פשוטה יותר, זו דרך שמאפשרת עם הבנות. במילים אחרות, כשהתביעה הרוחנית של קהילה, של חברה, של ציבור, היא תביעה מאוד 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 גדולה, היא תזרוק הרבה שוליים החוצה, היא תגרום להרבה אנשים לא להיות שם בפנים. ומפסח שני צריך ללמוד שמצד אחד צריך רף גבוה, פסח ראשון, מצד שני אתה צריך, אחרי שיש שמאל דוחה שדחתה בפסח ראשון כל מיני אנשים, צריך ימין מקרבת, שהיא תאפשר לאותם אנשים שנדחו להיכנס בדלת האחורית בתנאים פשוטים יותר, לבל ידח ממנו נידח, שלא נפסיד אנשים כל כך גדולים. ובכלל אני חושב שמכאן המקור לכל ההזדמנויות השניות בחיים. אנחנו פוגשים שהתורה מלאה הזדמנויות שניות. היה גן עדן, פספסנו את גן עדן, קיבלנו עולם. היו לוחות ראשונים, פספסנו אותם, קיבלנו שניים. זה לא באותה מדרגה, כמו בפסח שני, זה ליגה נמוכה יותר. זה כתב יד של משה רבנו, זה מעשה בשר ודם, בסדר. אבל את זה אנחנו מצליחים לקבל, ואין עגל ואין מחולות. גם העולם יותר נמוך מגן עדן, אבל יש הזדמנות שנייה. והדבר הזה קורה עם בית המקדש הראשון שנחרב, שהוא במעלה הרבה יותר גבוהה מהשני, אבל יש הזדמנות שנייה. בעזרת השם לכל הדברים הללו גם תהיה הזדמנות שלישית, שהיא תהיה כוללת שתי המדרגות שקדמו לה, אבל זה בהזדמנות אחרת נדבר. ואני חושב שבעולם של חברה, חברה בעיניי צריכה לחשוב על המנגנון שמאפשר לאנשים לקבל את ההזדמנות השנייה שלהם בחייהם. בצורה קלאסית זה נקרא תשובה. אבל בכלל, כחברה, אנשים שכשלו, אנשים שטעו, אנשים שפספסו, אנשים, איך אנחנו מאפשרים להם שיקום, תיקון,
לחזור ולהיות ראויים לאיזושהי הזדמנות חדשה, זה משהו שצריך לתת עליו את הדעת. יש אגב מקום, יש הרבה מקומות שהשליחות שלהם זה לתת הזדמנות שנייה לאנשים שהמציאות לא נתנה להם את ההזדמנות. אחד מהם הוא בית השנטי שעלה לכותרות לאחרונה, בעזרת השם מחר, אני רוצה להרחיב עליו את המחשבה והדיבור. שלום לכולם.